שלום, אנחנו בשלב השני, כבר חודש אחרי הניתוח. ההחלמה היא כבר יותר טובה, יכול להיות שעדיין אין אישור של רופא לעסוק בפעילות גופנית מסיבית ממש, אבל אנחנו יכולים להמשיך טיפה את המאמץ ברמה טיפה יותר גבוהה. אז מה שחשוב לנו קודם כל לגבי הפעילות אירובית, אנחנו הולכים אפילו חצי שעה, כן? יד נגדית לרגל, והפעילות היא הליכה מתונה, בלי ריצה, בלי קפיצה, אוקיי? מאוד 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 חשוב לשלב תנועות ידיים, ואפילו להפעיל ידיים מעל גובה הלב, כדי להתחיל להזרים דם לכל הגוף, אוקיי? אנחנו נעים יותר בחופשיות, מצוין. וכשאנחנו רוצים לעשות תרגילים, שהם בעצם ברצפה, ואנחנו רוצים לחזק את הגוף, אנחנו בעצם עושים תרגיל ראשון לחיזוק שרירי התאומים ברגליים, אנחנו עולים ויורדים על קצה אצבעות, הידיים עוזרים לנו לשיווי משקל. בואו נעשה 5, 4, 5, מצוין. בואו נעבור לסקווטים קלים, הרי הם בעצם ישיבה ועלייה על כיסא, פעולה שאנחנו עושים כל הזמן, אבל פה אנחנו יורדים ועולים, וכשאנחנו יורדים חשוב מאוד לשים לב שזה גב ישר, לרדת ולעלות, לקחת אוויר בירידה, להוציא בעלייה. מעולה. שוב, הידיים עוזרות גם לחיזוק ולשיווי משקל, הגב ישר. 4 ו5. אם אנחנו רוצים להגביר טיפה את הקושי, אנחנו נעשה תרגיל נוסף, אנחנו נרד, נישאר פה, נפתח ונסגור ונעלה. נעשה את זה שוב, קח אוויר, נרד לסקווט, נפתח, נסגור ונעלה. שוב, ניקח אוויר, פעם אחרונה, נפתח, נסגור ונעלה. מעולה. בואו נעלה על קצה אצבעות ביחד עם הידיים. עוד. בואו. 3 4 ו5. מעולה. אנחנו יכולים גם טיפה לעמוד בפיסוק קל ולמתוח הצידה, כבר פחות קשה להרגיש שאנחנו ממש טיפה מותחים את כל המישור הצידי, פותחים הרי הם המתיחות עם המישור הצידי, וצד שני. נהדר. 3 4 5.